שלום לחברת הכנסת נעמה לזימי, מספר 2 ברשימת עבודה הכנסת, ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים, כיף להיות פה. אז בעצם היית ממש בשולי הרשימה בבחירות הקודמות, וקפצת למקום הראשון בפריימריז, איך זה קורה הקפיצה הזאת? עבודה קשה. זה לא קסם. זה לא משהו שקורה בלילה. עבדתי מאוד קשה גם כדי לתווך את הערכים של המפלגה שלי, את מה שאני מביאה איתי למפלגה קדימה, גם להביא הישגים, וכן, גם לשמור על קשר עם המתפקדים שלנו, להיות שם, להבין מה חשוב להם. ובגלל זה גם לדעתי קיבלתי קולות מכל מרחב שהוא, זאת אומרת, אי אפשר להגיד, נכון שהצעירים הצביעו איתי בהמוניהם, אבל בסוף זה לא תוצאה שמביאים בלי ותיקים. קיבוצים. מקיבוצים, מערות הפיתוח במפלגה, מהצפון, מהדרום, מכל המרחבים, גם מגוש דן. אין ספק שבסוף נגעתי בכל מרחב, ואני באמת מאושרת על זה, וגם אסירת תודה, שראו את העבודה הקשה, לא הייתה לי יותר מדי תקשורת. לא היה לי יותר, אתה יודע, לא את הדברים הפרונטליים, אלא את הפנימי. ומהפעמים הזה אנחנו מתקרבים להגשת הרשימות, איפה עומד המסע ומתן עם מרץ, אם בכלל? אין מסע ומתן. נכון. תשמע, זה מדהים שזאת שאלה שנשאלת כל הזמן, כשהתשובה היא אותה תשובה. ובמקום לעסוק בחיים עצמם, בבחירות האלו, באיך להקים שוב ממשלה חלופית לגוש השני, מתעסקים בפנימי הזה שזה חבל, שתי מפלגות יציבות, יעברו אחוז חסימה, אין לי ספק שמפלגת עבודה גם תגדל, תזכור את הדברים שלי פה היום. וזה חשוב, ושם צריך להיות. אבל מה ההבדל בעצם בין המפלגות האלה? שאתם מתעקשים לרוץ בנפרד. זה מדהים, זה שאלות שאני שאלות, שלא שואלים מבחינתך. אמר לי מוסי רז, זה כמו בלימוד תורה, שאנחנו במרץ אנחנו לומדים, והם רק אוהבים, הם מקיימים את התורה, תורת השמאל הזאת. מרץ זה משהו מעניין, גם כל פעם אנחנו מוכנים להתאחד, וגם יורדים עלינו מצד השני כל הזמן, ואנחנו לא נעשה את זה למרץ. לא, אנחנו לא נעשה את זה, אני לא אגיד לך למה, אני לא התפקדתי למרץ, ולא בחרתי להיות פעילה במרץ. אני כן אגיד שאני אשת תנועת העבודה. ואני מאמינה במפלגה הזו שהקימה את המדינה, בדרך שלה, בחזון שלה, באלטרנטיבה שהיא מציבה למציאות הקיימת. כן, אבל הבדל אחד שהוא בעיני... בוודאי, אנחנו מפלגה סוציאל דמוקרטית, זאת הליבה שלנו. אנחנו מפלגה של החיים עצמם, מפלגת העובדים בישראל, ושם אנחנו נמצאים. ומי שרוצה מוזמן להצטרף, לא לאחל אותנו עם כל מיני דברים אחרים. אבל שווה את הסכנה הזאת שלא תעבור את אחוז החסימה? אין סכנה כזו. אין סכנה כזו, להפך. ההסכם עודפים שחתמנו עוד מגן על שתי המפלגות. ומונע זליגת מנדטים החוצה. הסכנה לא רק שלא קיימת, זה המנדטים הדמוקרטיים של הגוש. ולפיד ממשיך ללחוץ, את קיבלת גם מבינה אותו, הוא רוצה. אין, הייתי אין מה לדבר. יותר תנועת עבודה ממני אין. אבל אני מבינה את לפיד, הוא יודע ששני מנדטים אצלנו יעברו אליו. הוא לא שואל את גורש כמו נתניהו. נתניהו רוצה, אז בן גביר וסמוטריץ' התחבר. מצוין שהוא לא ככה. אצלנו הגוש זה גוש של הידברות ותקשורת, ולא המשמעת הזאת שראינו אותה אפילו באופוזיציה. בישראל, בכנסת 24, נוסד מוסד חדש, משמעת אופוזיציה. אני שמחה שיער לפיד הוא לא כמו נתניהו, אני דווקא מברכת אותו על זה, ושאנחנו לא מתנהלים בצורה הזו. בסוף המפלגה שלנו, מפלגה דמוקרטית, קודם כל המצביעים שלנו לא בעד החיבור הזה, וגם אנחנו כסיעה בתמימות דעים פה, לא רק כי מירב לא רוצה, אלא כי כולנו מבינים שזה לא נכון. את מסתכלת על מירב כעדיין, כמועמדת לראשות הממשלה עדיין? אני לא חושבת שזה על הפרק היום. אם הייתי רוצה שמפלגת עבודה תהיה מפלגת שלטון ולראות את מירב הכי גבוה, בוודאי שכן, אני גם מאמינה בה ויודעת שזה דבר הנכון. אבל בסוף יש את המציאות. אני כן רוצה שנמקסם את הכוח שלנו כמה שיותר, שנהיה כמה שיותר משפיעים בממשלה הבאה. מי שרוצה את החזון שלנו, של מה שאנחנו מביאים, של אחריות המדינה לאזרחיה, צריך להצביע למפלגה שמקיימת את הערכים שאנחנו רוצים לראות, בלי חישובים אסטרטגיים יותר מדי. מי שמאמין במה שאנחנו מציעים שיצביע לנו, שנהיה כמה שיותר חזקות לכנסת הבאה, בהסכמים הקואליציוניים, בתפקידים, בדרישות, ביכולת שלנו להשפיע. עדיין, אבל גם אם לא עם מירב, יש לפחות 3 מועמדים בגוש שלכם, מה שקרה לראשות הממשלה, זה לא קצת פוגע אולי באחדות של הגוש שלכם? תראה, לא, בסופו של דבר, אם הריבוי מועמדים, אז זה יגרום לאנשים להיאבק יותר, ככה להוציא את האנשים, להצביע, לדרבן, כן, לצאת, לממש את הזכות הדמוקרטית, ובסופו של דבר, את הרכבת הממשלה, אני אשאיר למי שרוצים להיות שם, אתה יודע. מה חושב דוגמה לטענה של גנץ, שהוא המועמד לראשות הממשלה? תשמע, אני לא כל כך יכולה לתת על זה עכשיו עמדה, בגלל שאני לא יודעת מה עמדתי על זה. ביום אחרי הבחירות, נראה אם יש על זה בכלל איזשהו ערך. אבל בסוף, הדבר החשוב ביותר, היא 61. ובזה אנחנו, המפלגה היחידה שעוסקת בזה.
ממש ככה, למקסם את המצביעים, לקצת לבחירות. יש לכם סיכוי? מה שצריך לעשות. לגיל 61? אנחנו נגיע 61. עם שותפת. לגיל 61 להפך. כמו שהיינו עכשיו, 61, אני מאמינה שככה יהיה גם בפעם הבאה. ואם לא, המשותפת זה אופציה? אני לא מרכיבה את הממשלה הבאה, אני אשאיר למי שרוצה לראות על מי... כן, מה לזימי, לשבת בממשלה המשותפת? אני לא אגיד עם איזה מפלגות, אני כן אגיד משהו כזה. אני נגד לפסול 20% מהחברה הישראלית, ולחברה הערבית מגיע ייצוג, ושמחתי לשבת בכנסת האחרונה עם מפלגה ערבית, אבל... לא אני מרכיבת הממשלה הבאה, לא אני מחליטה מראש הממשלה. איזה כיף זה. אני גם מספיק... הרבה פוליטיקה מתבאסים מזה דווקא, אבל אני שמח שאת אוהבת... לא, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, כי אני יכולה לעסוק בדבר הנכון. יום אחד כן תרצה? הגוש החלופי לגוש המשיחי, הלאומני, שמנגד, שהוא סכנה לדמוקרטיה. אני רוצה לעסוק, ויש את הפריבילגיה לעסוק, בלהחליף רק את... מסוכן שמה? קודם כל, מי שרוצים לפגוע במערכות החוק, אנחנו יודעים שבסופו של דבר, בנימין נתניהו היום, מסוכן משהו היה לפני כן. אתה יודע, אני שנים נגד בנימין נתניהו, בגלל המדיניות שלו, שגם אותה אני רוצה להחליף. אבל היום, בנימין נתניהו הוא כבר אבולוציה של הבנימין נתניהו הקודם. הוא כבר גם זה שרוצה לפגוע במערכות החוק, במוסדות החוק והשלטון. ולכן, זה מסוכן אף יותר. מעבר למשפט שלו והכל, זה לא רק סוגיה של השחיתות, אלא מה הוא רוצה לעשות בגלל המצב האישי שלו. וכן, גם עליית הכהניזם, שמבחינתי היא גם בהנגדה, כן, בהנגדה גם לערכים ליברליים, לזכויות נשים. ראינו את זה עם האיזוק האלקטרוני, שהמפלגה שמתנגדת עכשיו להעלות את החוק לאיזוק אלקטרוני למניעת אלימות במשפחה בקריאה שלישית, שנייה ושלישית, הציונות הדתית. ראינו את זה. וראינו שהאישה החדשה בליכוד היא מי שקוראים לה המלאך של האנסים. עכשיו, אני לא נגד הגנה על כל בן אדם, אבל יש סיבה שזה הקריירה המקצועית של אישה, היא ספציפית בלקעקע הנפגעות ולהגן רק על הנשים. אז אישה לא יכולה להיות... לא, אני אמרתי, כל אחד זכאי גם להגנה. כל אחד, לא, מעבר לזה, כל אחד זכאי להגנה. אבל כשאת בוחרת בעיסוק שלך, גם לפגוע בנפגעות מנגד ולהיות... מי שמגדירים אותה מלאכית של האנסים, יש פה כבר סימן שאלה על התפיסת העולם שלך. ולכן אני אומרת, אנחנו באמת, גוש המחנה שלנו הוא באמת חלופי גם לאלטרנטיבה שהיא בעייתית הרבה יותר מכל מה שהיה עד כה. וזה צריך להתעסק. בזה צריך להתעסק, בלהגיד שיש למדינה הזאת גם כיוון אחר, טוב יותר, לשם ניקח את המדינה שלנו. וזה אתגר. נחזור טיפה אחורה, אז אמרת שעכשיו את לא מתעסקת בהרכבת ממשלה, יום אחד תרצי להתעסק בהרכבת ממשלה? אני מאוד מקווה שאני אהיה במקום הפוליטי שאני אוכל לענות על זה בחיוב, אבל אני קודם כל רוצה לדאוג למדינה שלי כאן ועכשיו. יש אבל איזה חלום להיות ראשת הממשלה השנייה, השלישית. וואו, לא, אני עדיין לא בחלומות האלו. יש לי חלומות טובים, באמת, ומשמעותיים, אבל צעד, צריך צניעות, אתה יודע. בואי נדבר על החלומות שלך, תני לנו משהו, הוא באמת, אני יודע שזה קשה, אבל משהו כלכלי אחד שאת רוצה שישתנה פה אחרי הבחירות. אני אגיד דברים שעסקתי בהם בכנסת האחרונה והייתי רוצה להמשיך לקדם. קודם כל, כמובן, העלאת שכר המינימום. אבל כן, גם איזון חיי בית עבודה, והייתי רוצה, כן, להצליח בקיצור שבוע עבודה בישראל. זה גם מתכתב עם קונפליקטים של דת ומדינה, אגב, אבל כן, בהקשר הזה של אנשים, לא חיים כדי לעבוד, אלא עובדים כדי לחיות. הרבה יותר לחלחל את המקום הזה, להשפיע על שוק העבודה הישראלי שהפך להיות קשה ודורסני, כמה שיותר. תיתן לי שם את הכוח, שם אני רוצה להיות. ראינו חשדות עכשיו, כל המדינה מדברת על חשדות נגד ליברמן, מעלה אותם עוזר שלו לשעבר, את הופתעת מהאמירות האלה? זה נשמע פשוט בדבר מאוד מאוד מוזר, כי אני מאמינה שכל שומר חוק, אם מישהו פונה אליו משהו כזה, ישר הולך למשטרה. אם יש משהו בדבר, רשויות החוק יתכבדו ויעשו את עבודתם, ואז זה צריך לדבר, אבל אם אין, אז... אבל הופתע כמו מכל פוליטיקאי אחר, או שזה היה... אפילו לא הייתה לי עמדה על זה, זה כבר, אתה יודע, מרוב שדברים צצים כל היום, אני כבר לא יודעת, אבל כמובן שזה דבר שאני מניחה שרשויות החוק יתבקשו לחקור ולהבין. איך הייתה עבודה עם ליברמן בשנה האחרונה? אני אגיד את זה דווקא, אני חולקת אידיאולוגית על ליברמן לחלוטין, אמרתי את זה לאורך כל השנה, להרבה סוגיות. כן, אני יכולה להגיד ביושר שתמיד היו זמינים לי בלשכה שלו, תמיד הייתה עבודה הדדית, למרות מחלוקות מאוד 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 קשות שלי מולו, ואני כן לא מסתירה שהייתי מעדיפה במשרד האוצר את מרב מיכאלי. כן.
את מגיעה ממשפחה מסורתית. אנחנו נכון. רואים היום, לפחות בסקרים, שרוב, מה שנקרא, גוש האמונים, מסורתיים דתיים, הולכים עם הליכוד, עם הימין. למה אנו נמצאים אצלכם? קודם כל, אתה יודע שמפלגת העבודה, גרעין גדול שלה, הוא מצביעים מסורתיים, זה ידוע. כי מסורתיות היא 70% מהחברה הישראלית. בכלל, מה קרה שאיבדתם את ה... שהשמאל איבד את החברה הדתית? לא, אני חושבת שבכלל, החיבור הזה של המסורתיות והלאומיות, וגם הלאומנות באיזשהו מקום, ניקח איזה צד, אבל אני יודעת בסוף שהערכים של הבית שלי, הם של חיים משותפים. ושל חברה משותפת, ושל, ונגד כפייה דתית. אגב, כשיש בכל מחקר 70% מכלל הציבור הישראלי בעד תחבורה ציבורית בשבת, הרי ברור לך ש70% זה נתח גדול מהציבור המסורתי כן. בישראל. ולכן אני אומרת שהדיכוטומיה שבה שמים את הציבור המסורתי, שהוא מאוד לא נמדד עדיין, קצת עקום, ואני יודעת שזה עקום, מתוך, לא רק הבית שלי, מתוך הווייתי. ולכן דווקא מפלגת העבודה היא בית ממשי לציבור המסורתי בישראל, שמאמין באי-כפייה דתית, ביהדות שהיא יהדות שמאפשרת לכולם את המקום, את הבית, ודווקא נגד הדיכוטומיה הזאת. נראה מיכאלי, עם ההחלטה שלה לתחבורה ציבורית בשבת לא מרחיקה חלק אולי מהגוש, אתם רוצים את החרדים כל כך, ואז מביאים עליהם אירוע כזה. אני מאמינה בברית עם החברה החרדית, תמיד אמרתי את זה, אגב גם מרב. אבל אני מאמינה שזאת ברית שלא צריכה להיות ברית מקופפת, אלא ברית הדדית, שבה גם החברה הכללית יכולה ליהנות משירותים ומחופש תנועה, ובטח לא לפגוע במעמד הנמוך שלא נגיש לתחבורה ציבורית, ולא נגיש, סליחה, לתחבורה ציבורית בשבת, אבל לא נגיש גם לרכב. ואני חושבת שפה צריך למצוא את הפתרונות, להבין שהחברה התקדמה, אין מנוס מלתקן את העיוות הזה, כשהמדינה משלמת על הפקקים, 40 מיליארד שח בשנה, מה שיהפוך להיות 70 מיליארד שח בשנה עוד עשור, חלק ממה שגורם לדבר הזה זה הרכבים הפרטיים על הכביש, בגלל שאין לך 20% מהשבוע נגישות לתחבורה ציבורית בשבת. וצריך לפתור את המקומות האלו, ולא לייצר דווקא את ההנגדה הזו, זה דווקא מייצר את החיץ בינינו. צריך, דווקא המקום הזה הוא מקום שאם נמצא את הדרך לפתור אותו, הוא ייצר בינינו את החיבורים שאנחנו כל כך מחכים להם. בנושא אחר, אתמול פיגוע בביקה, יש אגב, את קוראת לזה הביקה, השטחים, יהודה ושומרון, מה בלשון שלך? פיגוע זה פיגוע, ואני מגנה כל טרור, זה ברור, וזה עצוב. טרמינולוגיה זה משהו לכאן ולכאן, בסופו של דבר, אמן שנגיע להסדר ונוכל לדון במקום הזה, מה נכון, מה לא נכון, מה צריך להיות, ואנחנו מפלגה שמאמינה בהסדר מדיני שכולל חלופת שטחים, כולל החזרת שטחים בשביל שלום. מה בתוך הסדר זה שאלות גדולות, אבל אנחנו גם מוכנים, מפלגה שלנו אנחנו גם מוכנות לוויתורים. יש דברים שלא, אבל כמובן גם מה שכן, כן חשוב להגיד שטרור הוא טרור וצריך להילחם בו. הסיפור הביטחוני לא נפרד מהסיפור המדיני, צריך להילחם בטרור וצריך לחתור לשלום והסדר מדיני, וזה הולך יחד, שלום וביטחון. לסיום, היה לך המון ריבים מתוקשרים עם סגן השר אביר קארה בשנה האחרונה, אתמול הוא משיק מפלגה חדשה, את מאחלת לו בהצלחה, או שאולי את מעדיפה שהרעיונות האלה יישארו מחוץ לכנסת? תראה, אני רק אגיד שכמה שהיו ריבים מתוקשרים, והוא תמיד היה מטריס אותי בכנסת וגם מקנית אפילו לא פעם, בסופו של דבר, בבין אישי, כן, אבל בבין אישי גם היה אפשר ליצור כאילו חיבור לא פעם. תשמע, לא הייתי רוצה שהזרם הליברטריאני יהיה בתוך הכנסת וזה, אבל אני לא רוצה גם, אתה יודע, בסופו של דבר גם מתמודד, לגיטימי, דמוקרטיה. אני יודעת שבחוץ אין באמת קונים לתיאוריות האלו. אין באמת קונים לתיאוריות האלה. בסוף, ברוב סקרי העומק, הציבור איתנו, עם שכר מינימום, עם סוגיות של איזון בית עבודה, עם סוגיות של יוקר מחייה, הכל דיור בוודאי, הציבור איתנו בהכל. אגב, גם בהסדר מדיני, מעל 60% ועד הסדר מדיני. אז השאלה איך מביאים את זה אלינו, וזו שאלה כבדה ורצינית, אבל בסוף זה נתון מעודד ונותן תקווה. נסיים השאלה הכבדה הזו, רואים מה הנתון המעודד תקווה, נאמר את זימי, תודה רבה שהגעת. תודה.